מה עם כל השיחות שלנו על בית עם כלב ושני ילדים? תגידי לי, את בטוחה בפרידה שלנו, או שאולי את סתם מאכילה אותי סרטים? מה יהיה עם יום שבת בבוקר כשהיינו הולכים לטייל בתל אביב? עכשיו החלטתי לבד, אני משחרר אותך, זה לא מתאים לי להיכנס ללופ של ריב. זה עצוב לראות מה שנהיה ממך, התחלת ללכת למסיבות של מסכות, שעוד הרבה זמן עד לפורים, ובינינו יש כמוך בערימות. אז אם בא לך כפרה, את מוזמנת לצאת לבלות, לשרוף את הלילות בין השמחות, לא תמצאי כמוני, ואל תזרקי לי גלגל הצלה, גם לא לדקה. תזכרי שאת נרדמת הכי מהר אצלי במיטה. נכון פגעתי בך, נכון אני דפוק, אבל שיחקת לי עם הראש כמו בובה על חוט, ואת האמת שנשבר לי כבר ממך, זה לא אני זאת את, הסתכסכת לי עם הלב. אז אם בא לך כפרה, את מוזמנת לצאת לבלות, לשרוף את הלילות בין השמחות, לא תמצאי כמוני, ואל תזרקי לי גלגל הצלה, גם לא לדקה. תזכרי שאת נרדמת הכי מהר אצלי במיטה. נכון פגעתי בך, נכון אני דפוק, אבל שיחקת לי עם הראש כמו בובה על חוט, ואת האמת שנשבר לי כבר ממך, זה לא אני זאת את, הסתכסכת לי בלב.